טוב, אני חושב שאנחנו נתחיל, היות שלאורחת שלנו, מאיה, יש הרבה מה לומר, אז אנחנו נעמוד במסגרת הזמנים שלנו לפחות כרגע. אז ברוכים הבאים למפגש נוסף של עיניים על עזה, שבוע 23. כמו שאתם יודעים, זו מסגרת שהיא בעת ובעונה אחת גם כלי ללמידה וגם כלי למחאה. השבוע החלטנו להקדיש תשומת לב לארגון אונר"א, סוכנות הסעד והתעסוקה לפליטים פלסטינים של האו"ם. בלי שום ספק, ארגון מפתח שלקח על עצמו לנהל תחומים חיוניים של החיים בגדה וברצועה וגם במחנות הפליטים בפזורה, כגון חינוך, בריאות קהילתית וכמובן סיוע הומניטרי לנזקקים. הארגון עלה לכותרות בשנים האחרונות ובעיקר בתקופת המלחמה בעזה, וחשבנו שנכון לנסות ולשפוך קצת אור על פעילותו. אין מתאימה לתכלית הזו מדוקטור מאיה רוזנפלדס, סוציולוגית ואנתרופולוגית שחוקרת ומלמדת על החברה הפלסטינית והפוליטיקה הפלסטינית כבר 3 עשורים ויותר. מחקריה מבוססים בעיקר על עבודת שדה בגדה המערבית ועל היכרות מעמיקה ובלתי אמצעית עם שדה המחקר. במאמר מוסגר אני אומר שהספר של מאיה, שנדמה לי יצא בתחילת שנות ה-90, לא. או בתחילת שנות ה-2000, סליחה, על משפחות ואקטיביזם במחנה הפליטים דהיישה, הוא בעיניי עד היום המחקר על הפוליטיקה הפלסטינית שהתפתחה במחנות הפליטים, ואני בהחלט עושה בו שימוש בקורסים שאני מלמד. מאיה מלווה את פועלה של אונר"א כבר עשרות שנים, ובימים אלה היא מסיימת מחקר גדול שבו היא בדקה את הפגיעה ביכולתה של אונר"א לממש את המנדט שלה תחת מצב החירום המתמשך בשטחים הכבושים בין אוקטובר 2000 לאוקטובר 2023 עד המלחמה. כן, אז אנחנו בעצם עכשיו שומעים את הפירות של המחקר הזה. בבקשה, מאיה, אם אפשר 8 דקות, ואחר כך נתפנה לשאלות. טוב, אז שלום לכולם. אני לא אציג את המחקר הזה, כי זה באמת דורש משהו קצת אחר, סליחה. אבל אני אדבר על הנושא שלשמו התכנסנו, אונו וסיוע הומניטרי בשטחים הכבושים, ובסופו של דבר גם אגע אולי בקצרה במה שאני עושה בעבודה שלי. אוקיי, אז אה, בעצם כמו ש... כמו שרובכם יודעים, אז בעצם מתחילת המלחמה באוקטובר 23 ועד ימי הפסקת האש הנוכחית, ההישרדות של רוב מוחלט מתושבי הרצועה בעצם התאפשרה בעיקר בזכות ההתערבות החירום של ארגוני סיוע בינלאומיים, מתוכם בעיקר ארגוני הסיוע של או"ם, והארגונים האלה סיפקו, ממשיכים לספק צורכי מחיה בסיסיים ביותר, מי שתייה, מוצרים של מקלט, מזון, מתקני מחסה, טיפולים ושירותים רפואיים מצילים ומשמרי חיים וכל הדברים האלה. עכשיו, התלות בעצם שהתפתחה בסיוע החירום הבינלאומי היא רק גברה והתעצמה ככל שהמתקפה הישראלית ברצועה התגברה או התארכה ונמשכה בגלל בעצם האימפקט המצטבר של השיטות והאמצעים שישראל הפעילה, ובעצם הגורם העיקרי בעניין הזה זה באמת ההפצצות הבלתי פוסקות מהאוויר על מרכזי אוכלוסייה, וההפצצות האלה גרמו להרג המוני, החרבה שיטתית של בתי מגורים, מוסדות שירותים חברתיים, ובעיקר כמובן של מוסדות הבריאות, הרס של תשתיות מים, כבישים, חשמל, ביוב, עקירה כפויה חוזרת של תושבים, ומעבר לכך הגבלות, עוד דבר שהוא חלק מהמדיניות הישראלית, הגבלת הכמויות של סיוע שנכנס, מניעת הכנסת סיוע לאזורים שבמוקד התקיפות, ומעבר לכל הדברים האלה, תקיפות מכוונות, חוזרות בצוותים ומוסדות ובמתקנים של ארגוני סיוע עצמם. אז בעצם האופי הזה של המתקפה הזאת, שזאת מתקפה בעצם טוטלית, הפגיעה היא טוטלית, היא עינה את תושבי הרצועה כמעט לחלוטין מהמשאבים העצמיים, מהמשאבים והיכולות העצמיות שהיו להם
והפכה את ההתערבות החירום של המענים, כן, אפשר להגיד שהיו להם, והפכה את ההתערבות החירום של ארגוני הסיוע לקריטית יותר משהייתה אי פעם בעבר. ובאמת הממדים הטוטליים של אסון הומניטרי שמלחמת ההשמדה הישראלית גרמה ברצועה, הם לא דומים לאף אחת מהמתקפות הישראליות הקודמות, ולכן המצב החירום האסוני הציב בפני ארגוני הסיוע קשיים, מכשולים, אתגרים שלא דומים לאלה שהם התמודדו איתם בעבר, ולכלל האתגרים האלה יש להוסיף גם את האתגר של ההתמודדות עם הטרפוד של ישראל את ההתערבות ההומניטרית עצמה, שהיא אומנם חלק ממנה קיים היה עוד במתקפות קודמות, אבל היא חסרת תקדים הייתה במלחמה על עזה. עכשיו, הממדים של הפגיעה הם חסרי תקדים, האופי של ההתמודדות של ארגוני הסיוע הוא אין לו אח ורע מפעמים קודמות, אבל הארגונים עצמם הם לא חדשים. ארגוני הסיוע של או"ם שפועלים ברצועה מהתחלת המלחמה הנוכחית, הבולטים ביניהם אונר"א, WHO, יוניסף ועוד מספר ארגונים, WHO וגם WFO, הארגון המזון העולמי, זה אותם ארגונים שפעלו בשטחים הכבושים מתחילת שנות ה-2000 ועד אוקטובר 23 באינטנסיביות, דרגות אינטנסיביות שונות. והארגונים האלה פועלים מתוקף מנדט שהקהילה הבינלאומית העניקה להם לספק סיוע חירום הומניטרי לתושבי השטחים, על רקע משבר כלכלי חברתי הומניטרי מתמשך, ששרר ברצועה בממדים פחותים, לא הרבה, אבל בכל זאת פחותים, בממדים חריפים פחות בגדה, כן? כתוצאה ממשטר המצור והסגר שישראל כפתה בשטחים האלה והמתקפות הצבאיות החוזרות שלה ברצועה. עכשיו בעצם במידה רבה יש לנו מצב שבו הקהילה הבינלאומית העדיפה לתמוך בהתערבות חירום הומניטרית של ארגוני או"ם, אף על פי שצריך לומר שהיא עשתה את זה במשורה, והיקף המימון שלה הלך ופחת, דווקא ביחס הפוך להחמרת המצב הקיומי. היא העדיפה אבל לתמוך בהתערבות חירום הומניטרית ולא להתערב באופן אפקטיבי לסיים את הכיבוש הישראלי, שזאת נקודה חשובה שאני לא אתפנה אליה פה, אבל חשוב מאוד לציין אותה. עכשיו, ארגון הסיוע הוותיק, המושרש, הגדול ביותר שפועל בשטחים הכבושים, שפועל בשטחים הכבושים ושפעל בהם, ומבחינת היקף הסיוע החירום שהוא סיפק גם בשנים 2000-2023 וגם לאורך המלחמה עד לחודשים האחרונים, ההיקף הוא אונר"א, כאשר ההיקף הסיוע שהיא סיפקה הוא גדול פי עשרות מונים ומגוון בצורה הרבה יותר רבה מאשר כל הסיוע שסיפקו ארגונים אחרים. עכשיו, על ההתמודדות של אונר"א עם מצב החירום ברצועה בזמן המלחמה, סיוע החירום שהיא סיפקה, ידבר כאן במפגש הקרוב סם רוז, שהוא המנהל של אונר"א בפועל ברצועת עזה, ואני לא אקח את המקום שלו בעניין הזה, אלא אני רוצה פה להדגיש את ההיקף הפעילות הזאת, פחות להיכנס לתוך ההתמודדות עצמה, בעזרת כמה נתוני מפתח שאני כן אביא, ובעצם חלק מהם מוכרים, אבל אני בכל זאת אמנה אותם כי מאוד חשובים להסביר. זאת אומרת, אונר"א בעצם הסבה מאות בתי ספר ומתקנים שלה למקלטים. בשנה הראשונה של המלחמה, היא נתנה מקלט ליותר מחצי מיליון עקורים בו זמנית, שאפשר להגיד שלאורך השנה הזאת, לפחות מיליון איש לא בו זמנית חסו במתקנים שלה, שזה בתי ספר ומתקנים נוספים, לפחות איזושהי תקופת זמן. עכשיו בהמשך שהמתקפות בעצם החריבו אזורים שונים וגם גרמו לעקירות המוניות, אז בעצם חלק גדול מתושבי החוסים במקלטים האלה נאלצו להתפנות. אבל אונר"א סיפקה חבילות מזון וסיפקה מים נקיים ומי שתייה להמונים, למאות אלפים רבים לאורך כל התקופה הזאת, ולכל מקום שיכלה להגיע. ואולי אבל גולת הכותרת של הסיוע ההומניטרי שאונר"א הגישה בזמן המלחמה הוא בתחום הבריאות. כי בעצם אונר"א המשיכה להעניק שירותי בריאות שוטפים לאורך כל המלחמה, וזה נכון גם לגבי הימים האלה,
ובכלל זה חיסון, אני מדברת בעצם מה שנקרא primary health care, כן? זאת אומרת שזה כולל חיסונים לתינוקות ולילדים, מעקב ותרופות לחולים, לחולים כרוניים, כלומר לחץ דם, לב, כליות ודברים האלה, מעקב אחרי נשים בהיריון ואחרי לידה, טיפולי שיניים. 20 מתוך 27 המרכזים הרפואיים שלה הושבתו, אבל מה שאונר"א עשתה, זה בעצם היא עשתה אדפטציה, עשרות צוותי חירום שלה ניידים בעצם הצליחו לספק מענה, ונתנו מענה ל15,000 מטופלים ביום בממוצע, שזה כולל את כל סוגי הטיפולים. עכשיו, יש לה 1,000 עובדי בריאות שכולם היו עסוקים בזמן המלחמה במתן סיוע רפואי, היא גם העניקה תמיכה פסיכולוגית כזו או אחרת למאות אלפים לאורך התקופה, כל הדברים האלה. עכשיו, כל זה בזמן שהיא עצמה וצוותי החירום שלה מהווים יעד לתקיפות חוזרות ונשנות של ישראל. אנחנו מדברים על נתונים קשים ביותר, זאת אומרת, יש 370 עובדים של אונר"א נהרגו בהפצצות של ישראל, כשרובם אמנם נהרגו בהפצצות אקראיות על מקום המגורים שלהם או השהייה שלהם, אבל חלק בעת שהיו בתפקיד, מאות אנשים שחסו בתוך המתקנים של אונר"א, למעלה מ-800 נפש נהרגו בזמן שהמתקנים האלה הופצצו על ידי הצבא, כלומר מתקנים שהיו מאוכלסים, בתי ספר שהיו מאוכלסים, ומתקנים שלה, מאות מתקנים שלה נפגעו, וזאת עוד בלי להיכנס לעניין של מה עשו החוקים נגד אונר"א, שאני אולי אדבר עליהם בשאלות, כאשר אתם שרוצים להביא להתמוטטותה של הסוכנות, שאולי אני אדבר עליהם אחר כך בשאלות. עכשיו, אונר"א, אבל כאילו מה שאני בעצם חותרת עליו זה לומר שהיכולות יוצאות הדופן האלה של אונר"א, זאת אומרת מה שהיא יכלה להעניק בזמן חירום, מה שהפגינה בתור ספקית סיוע חירום בזמן המלחמה, הן לא מקריות, כי הן נובעות מהייחוד שלה. אונר"א לא דומה לאף אחד, כמו שאומר השיר, היא לא דומה לאף אחד מארגוני הסיוע האחרים של או"ם שפועלים בשטחים הכבושים. היא ארגון שמספק שירותים חברתיים למיליוני, ושירותים חברתיים וקהילתיים למיליוני פליטים פלסטינים בשטחים, בירדן, בלבנון ובסוריה, והיא מתמחה בשירותי חינוך ובריאות, וזה משהו שאינו משותף עם אף אחד מהסוכנויות והארגונים של או"ם, כי אף אחד מהם לא קשור באוכלוסייה של מוטבים ספציפית, ואף אחד מהם לא מספק שירותים חברתיים על בסיס קבוע. עכשיו, מאיה, אולי נתחיל להתכנס לסיום אני מתחילה, רק שנייה אחת, בסדר? אני מתחילה להתכנס. בסדר. עכשיו, אוקיי. אז אני רק אתן עוד כמה מספרים, אנחנו מדברים על זה שלפני אוקטובר 23, אונר"א הפעילה ברצועה 300 בתי ספר, למדו שם כ-300,000 תלמידים, שזה כמעט חצי מהתלמידים ברצועה, היא העסיקה 13,000 עובדים, שזה בערך שליש מכלל העובדים שלה, היא העסיקה 9,000 מורות ומורים, 1,000 עובדי רפואה וכל הדברים האלה. ואלה בעצם מה שאפשרו לה לספק שירותים קריטיים בזמן חירום. עכשיו, היכולות האלה של אונר"א, המקור שלהם הוא בהיסטוריה הייחודית שלה, שמקפלת בתוכה בעצם את ההיסטוריה של הפליטים, ובמידה רבה את ההיסטוריה הפלסטינית כולה, וזה השקף האחרון שלי, שבו בעצם אני רוצה לומר כמה דברים קצרצרים על ההיסטוריה של אונר"א, שאונר"א בעצם היא הוקמה בדצמבר 49 מכוח החלטה 302 של או"ם, של העצרת הכללית, על רקע הסירוב של ישראל ליישם את החלטה 194, שקראה להשיב את הפליטים של 48 לבתיהם. והיא הוקמה כארגון זמני כדי להבטיח בעצם שהפליטים האלה יקבלו סיוע ממוסד עד שימצא פתרון פוליטי לבעיה שלהם. והזמניות הממושכת הזאת נמשכת כבר מאז 49, בגלל הכישלונות המתמשכים בעצם של הקהילה הבינלאומית לחייב את ישראל ליישם או לציית להחלטות או"ם בעניין הזכויות של הפליטים הפלסטינים, ובעניין הזכות של הפלסטינים להגדרה עצמית, ובעניין אי חוקיות הכיבוש. עכשיו, הכישלון של הקהילה הבינלאומית, שזה בעצם המסגרת העל שבתוכה אנחנו צריכים להסתכל על הדברים, הביא בעצם לתפניות שהיו להם השלכות דרמטיות באופנים וביכולת הפעולה של אונר"א, בתקופה שבין נובמבר 49 לבין 7/10/23, ולתפנית שלישית שיש לה גם השלכות מטלטלות בזמן המלחמה עצמה. התפניות האלה הן בעצם הנושא של עבודת המחקר שבה אני עוסקת לאורך העשורים. תפנית ראשונה שהובילה אותה בעצם להתמקצע
להפוך מסוכנות ממוקדת צעד לתוכנית שממוקדת בשירותי חינוך ופיתוח הון אנושי, ותפנית שנייה בכיוון ההפוך, שהחזירה בעצם אותה לתחום סיוע הסעד. התפנית הראשונה היא בחירה מאסטרטגיה מרצון, כלומר ביוזמתה של אונר"א, השנייה נכפתה עליה, השלישית זה התפנית בזמן המלחמה, אני לא אדבר עליה כאן עכשיו, ואני אסיים בזה, רק אומרת שזה בעצם העמוד האחרון בשקף, ואני משאירה לכם את המצגת, הוא בעצם הפתח לסוג העבודה שאני עושה על אונר"א, שחוקרת את התפניות האלה לאורך ההיסטוריה שלה, ותודה רבה. אוקיי. תודה, תודה מאיה. אולי תפסיקי את השיתוף, שנוכל לראות אותך. תודה, הפסקתי. תודה רבה. יש כאן כבר כמה וכמה שאלות שהצטברו בצ'אט. אז נתחיל דווקא מהשאלה של איילת, הראשונה. היא שואלת, כן, ישראל יוצאת מגדרה כדי לחסל את אונר"א, כדי להפסיק את פעילותה. למה בעצם? איזה מניעים זה משרת, ומה את יכולה לומר לנו על זה? אוקיי, העניין של מה שקורה עם אה, מאמץ של ישראל למוטט את אונר"א, לחסל את אונר"א, הוא באמת קשור בעיקר בהתפתחויות שקורות בזמן המלחמה הנוכחית, ובמעבר של ישראל בעצם מאסטרטגיה שכמו שאני ככה מנסחת את זה, בעצם מאסטרטגיה שנועדה למנוע את ההיתכנות של מדינה פלסטינית, לאסטרטגיה שבעצם מכוונת נגד הקיום הפלסטיני עצמו, ומכוונת בעצם, זאת אומרת, זאת בעצם ממלחמה שהיא מלחמה למנוע את התכנות מדינה פלסטינית למלחמת השמדה, שזה בעצם מה שאנחנו ראינו במהלך המלחמה הנוכחית, לפחות לפי איך שאני מבינה את הדברים ומנתחת אותם. עכשיו, אונר"א בעצם היא גורם כשאנחנו מסתכלים עליו, כשאנחנו מסתכלים על הרצועה ועל המקום שלה, היא בעצם יסוד היסודות, או הארגון המרכזי שבעצם אפשר קיום, או אפשר הישרדות של תושבי הרצועה לאורך 23 שנים שבין ההתמוטטות או איך נקרא לזה, הקריסה של מתווה אוסלו, לבין המלחמה הנוכחית. ואונר"א בעצם מחזיקה בידיה מפתח בעצם לקיום, לאפשור הקיום, לאפשר את הקיום היומיומי הפלסטיני, דרך המוסדות שלה, דרך מוסדות הבריאות שלה, דרך מוסדות החינוך שלה, דרך כל ההשקעה העצומה שלה בקידום המשאב האנושי הפלסטיני. והעניין של לפגוע באונר"א זה בעצם העניין של למוטט את היכולת הזאת, ההתמודדות הזאת. כי בעצם מה שקורה פה זה שאונר"א לאורך שנים ארוכות השקיעה בעצם במה שנקרא פיתוח המשאב. היא העמידה, את יודעת, מיליונים עברו דרך בתי הספר שלה, מתוכם מאות אלפים הגיעו בסופו של דבר ללימודים גבוהים, הגיעו להתמקצעות, לפרופסיונליות. היא בעצמה מוקד העסקה מאוד מאוד מרכזי עבור הפלסטינים, ובעצם אפשר לקרוא לה בעצם מין עמוד שדרה או עמוד תווך, שגם קיים או סיפק את השירותים, שירותי המחיה הבסיסיים, וגם אפשר קידום וניעות חברתית כלפי מעלה, חברתית כלכלית, וכל הדברים האלה הם בעצם אותם דברים שישראל רוצה לערער, למוטט, לפגוע בהם. ככה אני מפרשת את הדברים, זה פירוש מאוד קשה. עכשיו, מעבר לכל הדברים, זה די היה ברור לישראל שאונר"א היא חיונית כדי, אם אנחנו מדברים על שיקום עתידי של הרצועה, לאונר"א יש תפקיד, בלי אונר"א קשה מאוד לחשוב על אפשרות לשקם את הרצועה, קודם כל מבחינת המקום שלה במערכת החינוך, אבל גם במערכות חיים אחרות. ולכן לפגוע באונר"א, למנוע ממנה לפעול, זה בעצם משתק את האפשרות
את הגוף שהוא הכשיר ביותר והיכול ביותר, בעל היכולות הגבוהות ביותר להניע את תהליך השיקום הזה. אז זו התשובה שלי, קצת ארוכה, אבל... בסדר, יש כאן כמה וכמה שאלות שמתייחסות לביקורות שהועלו כנגד אונר"א. אז באמת אם את יכולה להתייחס לזה ואולי להזים חלק מהטענות על שיתוף פעולה של אונר"א עם חמאס, על פעילי אונר"א, על מועסקי אונר"א שהיו פעילי חמאס וכדומה, אם את אוקיי, יכולה להגיד על זה כמה אני מילים. לא, תראו, בעניין הזה יש, אה, זה נושא אה, אה, אני יכולה להגיד, אני רוצה לדבר עליו בשתי רמות, בסדר? רמה אחת היא רמה שאם אתם מבינים שאונר"א בעצם אה, העסיקה, גם עכשיו היא מעסיקה אלפים ברצועה, אבל לפני המלחמה העסיקה 13,000 אנשים, זה נתח עצום, זה בעצם אחרי הממשלה, כן, זה בעצם המעסיק הגדול ביותר. עכשיו, זה ברור שבתוך המתכונת, במצב כזה, בין העובדים של אונר"א, מבחינת השתייכות פוליטית ארגונית, יש מגוון די גדול. אני לא יודעת אני לא יודעת עד כמה הוא מאפיין את המגוון של כלל החברה או לא מאפיין את כל החברה. יש הבדל בין עניין של השתייכות פוליטית או תמיכה פוליטית לבין העניין של תמיכה ארגונית או חברות ארגונית בחמאס, ובטח בין זה לבין השתתפות במעשי טרור או במעשי זוועה. הנקודה היא שישראל האשימה את אונר"א בעצם בזה שהיא משרתת את ארגון הטרור, משרתת בפעילות שלה, שהיא גם יש לה בתוכה עובדים שהם פעילי טרור, והיא גם נותנת שירותים לארגון חמאס בפעולות טרור. ושני הדברים האלה לא הוכחו אף פעם, ואפשר לומר שבמידה רבה הם גם הופרכו. זה לא אותו דבר, לא הוכחו והופרכו, אני יודעת, אבל למעשה גוטרש, מזכ"ל, הוא מקים אה, ועדת חקירה בראשות שרת חוץ לשעבר הצרפתית קולונה. הוועדה הזאת פעלה ופרסמה את המסקנות שלה לפני שנה וחצי כבר, או קצת פחות משנה וחצי, ובעצם מצאה שא' ישראל לא הביאה ראיות גם לגבי אותם 12 עובדי או"ם שהיא טענה נגדם שיש לה ראיות נגדם, אבל היא לא המציאה את הראיות האלה לידיה של אונר"א לא לידיה של אונר"א כשאונר"א ביקשה ולא לידי ועדת החקירה. הוועדה חקרה את הניטרליות של אונר"א ובאיזה מידה אונר"א היא מעורבת בצורה כזאת או אחרת בתמיכה פוליטית כזו או אחרת, והיא בעצם נתנה לאונר"א ציון לשבח במידה מסוימת כזו או אחרת מבחינת היכולת שלה לשמור על ניטרליות. אז אפשר להגיד שהוועדה פחות או יותר נקטה את אונר"א מהאשם הזה. אבל מה שאפשר לעשות על ידי הסתה הוא בלתי מוגבל. ומה שלא יהיה, אתם מבינים שאנחנו מדברים על 13,000 עובדים ו-12 אנשים שעליהם הצביעה ישראל, וגם עליהם לא הצליחה להביא ראיות. אז זה מה שאני יכולה להגיד, אני לא יכולה להגיד מעבר לדבר הזה, כן. מה עוד? כן, למרבה הצער, נגמר לנו הזמן. המצגת הייתה מאוד אינפורמטיבית ועשירה, אבל נותרנו ללא זמן. יש כאן עוד שאלות מעניינות, אבל אני חושש שאנחנו אולי נשאיר אותם למפגש ביום חמישי, שגם בו את תיקחי חלק, מאיה, נכון. ובו נארח את המנהל בפועל של פעילות אונר"א ברצועה. הגענו אליו בעזרתך, אז תודה על זה. ונעלה שם עוד, מן הסתם, עוד שאלות ועוד סוגיות. אני בטוח שיש עוד המון מה לומר לכולנו, אבל זה מה שהפורמט מאפשר, אז נסתפק בזה. תודה רבה, תודה טוב, רבה. תודה רבה לכם. תודה רבה, מאיה. טוב. ביי.